לאחרונה הכנסת חוקקה תיקון לחוק שירותי תעופה פיצוי וסיוע בשל ביטול טיסה או שינוי בתנאי התשע"ב-2012 המכונה חוק טיבי, שבו מסדירים את הפיצוי ואת ההחזר התשלום לאור מצב התעופה בצל מגפת הקורונה וחוסר יכולת לעמוד בלוח טיסות מסודר ובלי חריגות, כך שאת פיצוי וההחזרים דחינו לתאריכים יותר מאוחרים. אבל הצפי להתאוששות בענף התעופה בעקבות מצבה של ישראל כמדינה, לצערנו כמדינה אדומה, והגלים השניים, או אפשר להגיד, וההתמשכות במדינות רבות, או כמעט אפשר להגיד בכל העולם, ההגבלות נשארו ואף הוחמרו, ולמעשה אי אפשר לייצר הכנסות חדשות במצוקה תזרימית, והמצוקה התזרימית נשארת. זה המצב היום בתעופה. לפיכך, מוצע להאריך את פרק הזמן שאנחנו קבענו, שזה היה 14 באוגוסט, כתאריך אחרון לשלם את זה, להאריך את זה בעוד 90 יום, י"ג בתשרי תשפ"א, ואנחנו מבקשים שתדיחו לדחות את כל אלה שאנחנו מדברים עליהם, שהם, הטיסה שלהם הייתה לפני י' בתמוז, ככה שה-90 יום יהיו עד הראשון באוקטובר. אנחנו מבקשים לדחות בעוד 90 יום. המדינה רואה לנכון לעזור לאותם חברות תעופה שלא יכולות, לא יכולות לעמוד בנדר התשלומים מיד. זה יביא לפירוקן, חבר הכנסת מנסור, ולהפסקת פעולתן. לפיכך, חבר הכנסת הממשלה, מנסור, עמדת הממשלה לקדם את טיוטת החוק ולהעבירה לוועדת הכלכלה להכנתה לקריאה שנייה ושלישית.